היום עושים יום הולדת לילדה שמושפזת פה זמן מה. היא מספיק גדולה בשביל לבטא את השמחה שלה ואת הרצון לעשות את האירוע. אבל מדי פעם אנחנו מנצלים כל זמן כדי להכניס שמחה ללב של הילדים ולנשמה שלהם, מתוך אמונה להביא אותם למקום הכי טוב שיכול להיות, הכי קרוב למציאות שלהם גם בבית, למרות שהם מאושפזים בבית חולים. לפעמים ילדים מתאשפזים הרבה זמן וצריך לדאוג להמשכיות של החיים ורגעי השמחה שלהם. בית חולים גם טוב, אנשים טובים, נחמדים, הכל, מטבלים, הכל טוב, יפה. ואנחנו מנצלים כל הזדמנות וכל דרך להפיג את המתח, להוריד את המצב של הסטרס על הילדים וגם על המשפחות שלהם. ואנחנו שמחים לעשות את זה כמה שאפשר כדי לשמר על ההמשכיות של החיים הטבעיים של הילדים, להכניס להם שמחת חיים ולהרגיש כמה שיותר טוב.